שלום לכולם, התכנסנו לדיון בנושא המזרח התיכון לרגל השקת ספרה של קסניה סבטלובה על עקבים במזרח התיכון. קסניה היא חברת כנסת לשעבר וכיום עמיתה במכון למדיניות ואסטרטגיה בבינתחומי. האמת שזו הזדמנות מאוד טובה לדבר על המזרח התיכון ועל מגמות העומק במזרח התיכון, גם בגלל שהספר מכסה את המזרח התיכון בצורה מאוד מעניינת, תכף נגיד על זה כמה מילים, וגם בגלל שאנחנו, את משיקה את הספר בדיוק עשור, במלות עשור, לאביב הערבי, וזו הזדמנות טובה להסתכל איזה שינויים עברנו ולאן אנחנו הולכים פה במזרח התיכון, שזה שאלות שמאוד קשה להשיב עליהן, ואנחנו ננסה לעשות את זה פה. אז בשביל לעשות את זה מצטרפים אלינו פרופסור אלי פודה מהחוג לאסלאם ולמזרח תיכון באוניברסיטה העברית, שהעמיד והכשיר דורות של תלמידים ומזרחנים בישראל, וג'קי חוגי, פרשן לענייני ערבים של גלי צהל ובעל טור במעריב. אני חושב שנתחיל, לפני שנגלוש לשאלות, כמה מילים על הספר שהוא מרתק בעיניי. בעצם קסניה כעיתונאית לוקחת אותנו לסיור לא וירטואלי, אלא ממש לתוך הנבחים של כל הזירות במזרח התיכון. זה מתחיל ממלחמת המפרץ, והמפרץ עובר דרך עזה ורמאללה, והולך ללבנון ולסוריה, ומשם לצפון אפריקה למצרים, ואחר כך מערבה ללוב ועד טוניסיה. בדרך אנחנו, את מראיינת כל מיני דמויות מאוד מעניינות, כמו ערפאת, כמו אחמד יסין, אפילו אחמד ג'יבריל, ואת מדווחת מהשטח באירועים דרמטיים שעוברים על המזרח התיכון, מרחובות ביירות אחרי רצח חרירי שהומים מוחים בהפגנות ענק, דרך טקסי השורה בדחיה, וכמובן עד כיכר תחריר, בשתי הזדמנויות, בשתי המהפכות, גם ב-2011 וגם ב-2013. ועוד ועוד ועוד. ואני רוצה להתחיל איתך, קסניה. מה שתפס אותי בספר, וזה עובר כחוט השני בספר, זה נקודת המבט הנשית. יש פה, גם שם הספר, על עקבים במזרח התיכון, יש פה כל מקום שאת מגיעה אליו, את גם מספרת שכעיתונאית אישה, זה נותן לך איזה גישה. בתוך העולם הערבי לנשים, מה שאולי לעיתונאי גבר יותר קשה להגיע. ובכל מקום שאת מגיעה, אני שמתי לב, זה עובר כחוט השני, יש לך איזה מבט, את מתבוננת בנשים. את מתארת את הנשים, את הזכויות שלהם בחוץ, בתוך הבית, מחוץ לבית, ברחוב. ואת מתארת גיוון נרחב של אנשים, ואני רוצה לשאול אותך, ברטרוספקטיבה היום, בסוף אנשים לקחו חלק משמעותי באביב הערבי, הם היו חלק ממנו, כמו שלא היו אף פעם, במחאות. האם זה שינה את מעמדן במזרח התיכון? האם התמונות האלה שראינו של נשים נוהגות בסעודיה, זה רק איזה פרסומת של פנים מחייכות ל-MBS ולסעודיה, או שיש פה באמת שינוי יותר עמוק במעמד הנשים במזרח התיכון? תודה רבה, אודי. אז כן, כמובן, הפרספקטיבה שלי היא פרספקטיבה נשית, ואני יוצאת מנקודת הנחה שאנשים הן גם הרבה פחות מסוכרות מהגברים. וזה מרתק, כי מה לעשות שאנשים הן נמצאות, לפעמים הן מאחורי הפרגוד, לפעמים הן מאחורי הרעלה, לפעמים הן מתביישות להתבטא או חששות מהתגובה של הסביבה. ואני תמיד חשבתי שזה מאוד סימפטומטי, בעצם זה מעיד על מצבה של החברה, לכל חברה בדרך אגב, כן, אבל במיוחד החברות הערביות, החופש של האנשים לדבר עם עיתונאים. כי כאשר בתוניסיה בעצם הסתובבתי גם בכיכרות של המהפכה, ונשים הם פשוט חטפו ממני את המיקרופון, הם דרשו להתראיין, הם רצו להביע את קולן, ואלה היו גם חילוניות, אבל גם האסלאמיסטיות, כן, התומכות של תנועת הנהדה. והנה אנחנו רואים שגם טוניסיה היא יוצא מן הכלל, גם ביחס שלה לנשים, וגם כלפי התהליכים שמתרחשים שם מאז 2011. זאת המדינה היחידה שבינתיים ככה הרימה את עצמה מהבוץ הזה של כאוס ואנרכיה, שאת יכולה לגלוש להם גם, אבל היא ככה קפצה קצת מעל, ונמצאת, היא עדיין לא שם, אבל היא כן נמצאת בדרך לאיזשהו תהליך דמוקרטי. אני חושבת שיש קשר גומלין
ממש מיידי אפילו, ביחס של איך שהחברה הזאת מתייחסת לנשים, ואיזה מקום היא נותנת לנשים, ובתוניסיה זה לא התחיל עם האביב ערבי, זה התחיל הרבה קודם. עכשיו, יש כל מיני תהליכים מעניינים שקורים במזרח תיכון, והם לא בהכרח מביאים אותנו לדמוקרטיה, כן? אבל כן צומח דור חדש, גם בערב הסעודית, גם במפרציות בכלל, שלא מוכן יותר להשלים עם המצב הזה שבו אישה היא לא רק אזרחית מסוג ב', אלא היא גם בעצם, היא לא אדם. היא צריכה להיות שם כל הזמן סגורה, מסוגרת, היא לא יכולה לעבוד איפה שהיא רוצה, היא לא יכולה לטייל, היא לא יכולה לצאת. הבעל שלה צריך להסיע אותה לעבודה או לאסוף את הילדים מהבית ספר וכו'. יש דור שלא מוכן להשלים עם זה. אז מצבן של אנשים בהדרגה כן, לדעתי, הולך ומשתפר. יחד עם זאת, צריך לראות עד כמה בעצם מהשינויים האלה שמתרחשים, ואני בוחנת את זה גם בספר, עד כמה שזה בעצם נובע מתהליכי עומק של החברה שזה גם, אבל גם מניסיונות של המשטרים, דרך אנשים להראות, הנה, אנחנו בסדר, אנחנו הולכים לקראת רפורמות. הרפורמות האלה, אנחנו התחלנו אותן, לא פמיניסטיות שהן נחשבות עדיין כמסוכנות, פורעות חוק, ואותן אנחנו כולאים בבתי הסוהר שלנו. כמו בסעודיה, כן? למשל. כן, אז מקור הסמכות היחידי זה המלך או הבן של המלך או איזושהי אליטה השולטת, ובזה זה מתחיל ובזה זה נגמר. אז זה חופש, אבל חופש מוגבל. ועדיין, לצערי הרב, בשום מקום, אנשים שהתעטפו במהפכות באמת, במצרים, בתימן, מצבן לא השתפר, מצבן הורע מבחינת הרבה מאוד פרספקטיבות. וזה רק פשוט מחזיר אותי בחזרה למלחמת האזרחים באלג'יריה, ולנשים האמיצות שהשתתפו כמובן במחאות שם, ויש גם את הסרט האדיר, כן, ג'מילה ג'זיראית, אלג'יראית, והחזירו אותן, הישר מאיפה שהם באו, החזירו אותן לבתים, למטבחים, לילדים שלהם, מיד אחרי שהסתיימה המהפכה, זה לא קורה פעם ראשונה בהיסטוריה, זה גם קרה ככה במדינות המערביות, אז יש עוד דרך ארוכה, כדי שאנחנו באמת נראה את אנשים, והם יקבלו את המקום השווה שלהם בחברה, ש-50% צריכים לקבל אותם. כן, אז גם אחרי האביב הערבי, יש לנו עוד כברת דרך בנושא של זכויות נשים. אני רוצה לעבור אליך, אלי. הספר של קסניה נפתח במלחמת המפרץ השנייה, ב-2003, האמריקאים, היא מוצאת את עצמה על נושאת מטוסים, האמריקאים בדרך להפיל את משטרו של סדאם חוסיין. זה לא לוקח להם הרבה זמן, זה לוקח להם בערך חודשיים, והם מפילים את המשטר, כובשים את עיראק. זה אירוע מאוד דרמטי למזרח התיכון. אני פונה אליך בשאלה הזאת עם איזו פרספקטיבה היסטורית, שאני מקווה שיש פה מספיק זמן עבר לפרספקטיבה היסטורית, אבל זה אירוע מאוד דרמטי בתולדות המזרח התיכון. הנפילה של סדאם חוסיין, הוא מתקשר לדברים שקשורים לעולם הערבי, הוא מתקשר לדמוקרטיה, שזה היה חזונם של הנאו-שמרנים של ממשל בוש, שאמרו שמעיראק יפרוץ גל של דמוקרטיה ברחבי המזרח התיכון. זה קשור לעליית דאעש, שחלק ממנו זה השיירים של הצבא העיראקי, וזה קשור כמובן לעלייה של איראן ככוח במזרח התיכון, אחרי שהוסרה ממנה המשקולת של היריבות העיראקית ושל סדאם חוסיין. ואני רוצה לשאול אותך, האם יש זיקות, האם בעצם זה אירוע שמבשר את האביב הערבי, מה הזיקות בין האירוע הזה לאביב הערבי? ובפרספקטיבה היסטורית, האם זה לא אירוע, האם האירוע הזה של עיראק הוא לא פחות משמעותי מהאביב הערבי בהשפעה שלו על המציאות כמו שאנחנו חיים אותה היום במזרח התיכון? אוקיי. קודם כל מילה אחת, אם התכנסנו לכבוד ספרה של קסניה, אז אני אומר איזה מילה לגבי הספר. קודם כל, קסניה הייתה תלמידה שלי באוניברסיטה העברית. וחוץ מזה שהיא הייתה תלמידה מצוינת, אז היא פשוט נעלמה לפעמים. וכשהיא חזרה והייתי שואל, קסניה, איפה היית? בביירות. קסניה, איפה היית? בבחריין. בקהיר. ולמורה מן השורה שלא מרבה לנסוע לכל המקומות האלה ומת לנסוע למקומות האלה, אז זה כמובן היה סיפור נפלא. וכמובן היא הייתה מספרת אנקדוטות ספציפיות שרלוונטיות. אני חושב שבאופן כללי, אני זוכר שבזמנו גם, אני גם אמרתי את הרעיון שכדאי יום אחד להביע את זה בצורה, זאת אומרת להביע את זה כספר, ואני נורא שמח שהיא עשתה את זה, משום שזה בעצם שייך לז'אנר שאנחנו קוראים לו ספרות נושאים. וזה חייב ז'אנר מאוד מפורסם, שלמזרח התיכון הגיעו לכאן הרבה נושאים, אפילו מארק טוויין
קסניה לצורך העניין, היא הגיעה במאה ה-19, ביקר, וכמובן עד היום אנחנו משתמשים במה שהוא כתב, והיו עוד רבים אחרים, סנה חסן המצריה שביקרה כאן, אבל קסניה עשתה סיבוב, כלומר היא ביקרה שם והיא ביקרה בהרבה מקומות, ואני חושב שהסיפורים שהיא מביאה הם א', הם מעניינים, הם מרתקים, כתובים יפה, וגם מה שטוב זה שהיא יוצרת במקומות מסוימים, והיא אומרת, אוקיי, הגענו לאירוע מסוים, הגיע לנו למקום מסוים, בוא נספר בפסקה את ההיסטוריה של המקום. ואז אתה מקשר את העכשיו עם הישן. אני חושב שמבחינת התלמידים, זה דבר שהוא מאוד אינגייג'ינג, הוא מאוד מעניין. ואין לנו הרבה ספרות כזאת, ולכן, קסניה, אני מברך אותך, ושיבואו עוד אחרים. עכשיו, לשאלתך. אין ספק שהפלישה, הכיבוש האמריקאי, הוא מהווה מאורע מכונן, יסודי, משנה, בצורה בלתי רגילה בכמה מובנים, ואני אציין אותם. חלקם אתה כבר הצבעת עליהם. אין ספק במשוואה הזאת, הרי בין עיראק ובין איראן היה איזשהו משוואה של מאזן כוחות. ומצד אחד האמריקאים שנים רבות תקופת השעה הם ראו את השעה כהשוטר של המפרץ. ולאחר מכן עלתה המהפכה, ואז בעצם סדאם חוסיין הוא נתפס כגורם מאזן למהפכה, הוא גם הציג את עצמו כמי שמגן על העולם הערבי. זה עכשיו בעצם נגמר. עכשיו, מבחינות מסוימות זה תיקון של עוול היסטורי, מכיוון שהשיעים הם הרוב נמצאים בעיראק, 60-65% מהאוכלוסייה, הם שיעה. אז הם למעשה מקבלים את מושכות השלטון בעקבות השינוי הזה, על חשבונם של הסונים שהם היו מיעוט. סדאם חוסיין היה חלק מהמיעוט. אבל זה שינה באופן יסודי את מאזן הכוחות המשולש הזה בין המפרציות הערביות, בין עיראק ובין איראן. ואיראן עולה פה בעצם למעמד של מדינה הגמוניאלית באזור של המפרץ הפרסי, וזה כמובן גורם את כל השלוחות האחרות שבאות לידי ביטוי עם החללים שנוצרו עם האביב הערבי. אז זה דבר אחד מאוד גדול שנוצר בעיראק ובאזור המפרץ. עכשיו, כל הנושא של הדמוקרטיזציה שאתה דיברת עליו, הוא היה גם משמעותי במובן הזה, שהוא חיזק את כל הכוחות הליברליים במזרח התיכון. הם לא המונים, אבל הם הלכו וגברו, ובעיקר בקרב האינטלקטואלים. למשל, תלמיד שלי דוד גוברין, שכתב עבודה דוקטורט על הנושא, השגריר שלנו עד לאחרונה במצרים, אז הוא כתב עבודה על האינטלקטואלים בעולם הערבי, על הליברלים החדשים הוא קרא להם. והוא מראה כיצד האירוע הזה, יחד עם עוד אירועים נוספים, בעצם חיזק את הדעות הללו, ובעצם אפשר להם להרחיב את מוטת ההשפעה שלהם, קודם כל במצרים, אבל גם במקומות אחרים. מה מידת ההשפעה המדויקת? קשה קצת לומר, אבל אתה יודע, אני חושב שבאופן כללי הייתה לזה חשיבות. ובסופו של דבר, הדבר הזה פלוס ההתחזקות של דאעש וההתרוממות של הכוח האיסלאמי הגדול הזה, שהוא היווה איום גדול על המשטרים, וגם על הציבורים הגדולים, אני לא אקרא להם חילונים, אבל כאלה שהם בוודאי איסלאמיסטים שהם מתונים, או שהם חושבים אחרת. אפילו לצורך העניין האחים המוסלמים, הם מאוד פחדו וחששו מהכוחות האלה, ואני חושב שכאן הייתה באביב הערבי התחברות של כל הדברים הללו, אבל אני רוצה לומר, וזה דבר מאוד חשוב, ובזה אני אסיים כאן, שלא לראות את האביב הערבי כתולדה של הסיפור העיראקי. זה עוד סיפור. כי בסופו של דבר, האביב הערבי הוא תולדה של מחאות שבאו על רקע כלכלי, חברתי, פוליטי מאוד כבד במדינות ערב, שזה מתקשר לכל המנהיגים שהם 30 שנה נמצאים בשלטון ויותר, ומנסים להשאיר את הבנים שלהם אחריהם, והאבטלה, עליית המחירים, כל הסיפור של 2008-2009, המצב הכלכלי, ירידת מחירי הנפט מ-147 ל-41 דולר, והיו פה שינויים עצומים וענקים בעשור הזה, שקסניה גם מספרת על זה בחלק מהספר שלה, כיוון שהם ליוו את כל התקופה, אבל לכן האביב הערבי זה איזה פיצוץ שהוא תולדה של המון דברים שמתרחשים במקביל, והכיבוש העיראקי הוא אחד מהם, חשוב אבל אחד מהם. אליך, ג'קי, בימים האחרונים, בשבועות האחרונים התבשרנו, קיבלנו עוד פעם תזכורת, הייתי אומר, לשלום הקר שיש לנו עם מצרים ועם ירדן, עם הרחוב המצרי והאינטליגנציה שהזכרת אותה המצרית והרחוב הירדני. שלום מאוד קר, גישה מאוד עוינת כלפי ישראל, ואנחנו כישראלים שמתחילים עכשיו לנהור למפרץ על רקע ההסכמים, אנחנו לא יכולים שלא לשים לב להבדלים התאומיים
בין היחס החמים והלבבי שאנחנו מקבלים ברחוב המפרצי, מהערבים של המפרץ, לבין השכנים שלנו שיש לנו איתם כבר הסכמי שלום עשורים. ואני, אולי אתה יכול להסביר רגע את הפער הזה, את הפער ביחס לישראל, את הפער ביחס לסוגיה הפלסטינית. קודם כל, אני חושב שהפער הוא קיים או הוא נעוץ בראשיתו בתודעה שלנו. אנחנו מסתכלים על העולם הערבי ורואים חתיכה אחת ממרוקו ועד כווית וכל מה שבדרך. אוקיי, סעודיה, תימן, עיראק, השטחים הפלסטינים, סוריה, הכל נראה לנו כחתיכה אחת, ואז אנחנו מתפלים. איך זה יכול להיות שאלה לא נוהגים כמו אלה, אבל בעצם רבים ההבדלים אצלם יותר מאשר המכנה המשותף. ברגע שאתה מבין את הדבר הזה, אתה מבין למה מצרים לא מתנהגת כמו איחוד האמירויות, וירדן לא מתנהגת כמו בחריין, וירדן אפילו לא מתנהגת כמו מצרים. אם אנחנו נתכנס בתוך העניין הזה של הנורמליזציה, אז קודם כל אני אגיד שמצרים היא מהבחינה הזאת מקרה ייחודי, תכף אני ארחיב עליו קצת, אבל היא שונה מירדן, במובן זה שמירדן הלחץ על המשטר לא לחמם את היחסים, הוא בא מלמטה, הוא בא מהרחוב. המשטר היה רוצה לחמם את היחסים, פשוט הרחוב הרחוב האמיתי, לא כמו במצרים, אוקיי? אבל הרחוב הירדני לוחץ עליו, יושב עליו, ולא רק בסוגיה הזאת, אלא בשלל סוגיות אחרות, ואומר לו, אתה לא זז בהקשר הזה. אם אתה תזוז, אנחנו נפעיל עליך כלים וקלפים, קלפי לחץ שונים. במצרים זה אחרת, במצרים זה בא מלמעלה. בעיקרו זה בא מלמעלה. יש גם לאורך השנים, עשרות שנים, עוד לפני הסכם השלום, יש שם חינוך לאנטי-ישראליות ואנטי-ציונות, ואולי גם קצת שמץ של אנטישמיות, אבל בעיקרון ההבדל הוא מאוד משמעותי. המשטר המצרי לא רוצה את החימום יחסים האלה, הוא מנמק את זה בהקשר הפלסטיני, זה לא הקשר פלסטיני, אם כל כך היה חשוב להם הפלסטינים, הם היו דואגים להם הרבה יותר מזמן, הם לא היו מטילים עליהם מצור במשך 10 שנים על עזה, אמנם ביחד עם ישראל, אבל ממש הטילו עליהם מצור משותף, הם היו מאפשרים... מה הסיבות? אתה מסקרן אותנו. אז תשמע, מצרים לא מוכנה לאפשר לישראל להיכנס לתוך העולם הערבי. והכניסה של ישראל בהיבטים אזרחיים לתוך העולם הערבי תעשה דרך השער המצרי, שהוא במובן התרבותי לפחות, אם לא המדיני כבר, מצרים עדיין מובילה אותו. וברגע שהיא מאפשרת את הדבר הזה, ישראל בפנים. מה שקורה, ישראל עשתה לה בהפוכה. זאת אומרת, הגיעה... עקפה אותה. כן, ישראל נוכחת היום במפרץ בשתי רגליים, אני אומר שתי רגליים, כי עד לפני 3 חודשים הייתה רגל אחת, רגל ממשלית, ביטחונית, מסחרית, אבל כרגע גם, כמו שאמרת, התיירים נוערים, וזה מהווה אתגר על המצרים, על הירדנים קצת פחות, כי שם הסוגיה היא הרבה יותר קשה ואותנטית. המצרים יכולים בטווח קצר מאוד, נקרא לזה מילה קצת גדולה, לחנך או להתחיל להנחיל מסרים, דווקא פרו-ישראלים, מסרים שמרקחים את הדבר הזה, אבל מהסיבה שנקבתי בה כרגע, הם לא יעשו את זה, ואני מניח שגם אם תתחזק הנורמליזציה וחימום היחסים בין העמים, בין ישראל לבין עממי המפרץ, אני חושב שהמצרים עדיין יישארו אחרונים, עקשנים בדעה הזאת, משום שזה המאבק ההגמוני שלהם, הזכרנו כאן את המילה הגמוני, בינם לבין ישראל, הם רואים את עצמם עדיין מעצמה, הם רואים את ישראל מעצמה, והם לא ייתנו לה את ההנאה הזאת. מעניין, ויכול להיות שהסיפור הירדני הוא שונה, כי הם באמת מושפעים ממה שקורה בזירה הפלסטינית בצורה ישירה. באופן ישיר. באופן ישיר. אלי, אתה רוצה להוסיף משהו? בדקתי את הרקורד שלך, ראיתי שאתה מתעסק הרבה מאוד בסוגיה הזאת, אז אולי אתה רוצה להוסיף משהו? כן. זה סוגיה מאוד מעניינת, אני חושב, כי מה שנראה לנו עכשיו, זה בעצם נוצרו שני מודלים של נורמליזציה. המודל האחד, המודל המוכר לנו, שהוא בגדול המודל המצרי והירדני, שאני תכף אומר משהו לגבי הסיבות, והמודל השני, האמירתי או המפרצי, שהוא מגלה פתיחות והוא מגלה רצון ונכונות, לפחות עד עכשיו. קודם כל, בהערת שוליים, אני רק אומר שמצרים וירדן, זה גם כן התחיל טוב מאוד, ונחתמו לא מעט הסכמי נורמליזציה, רק שהם הלכו למקום אחר. אני מאמין ומקווה שעם המפרציות אנחנו בסיפור אחר. עכשיו, באמת נשאלת שאלה כאן נורא מעניינת, וזה, למה 40 שנה ויותר, ירדן פחות, שנים, עדיין חלק גדול מהציבור הוא נגד ישראל ונגד נורמליזציה? התשובה המקובלת היא, זה בגלל הנושא הפלסטיני. עכשיו, בבדיקה האחרונה שעשיתי, ואני אומר כרגע, זה לא הבדיקה, אני חושב, המעמיקה שעדיין נדרשת כאן, אבל מבדיקה יחסית שטחית זה נראה שזו תשובה מאוד פשטנית. זאת אומרת, העניין הפלסטיני הוא עניין מהותי, והוא חשוב, כלומר, אי פתרון העניין הפלסטיני,
אבל בירדן ובמצרים עדיין יש גם משקעים מאוד כבדים שהם תולדה של מלחמות, של סטריאוטיפים, של דימויים, החל מהיהודי וכלה בישראלי. אני למשל עשיתי עבודה מאוד גדולה על ספרי הלימוד במצרים, ואני מכיר את ספרי הלימוד גם בירדן. אלה ספרים שלא מעודדים את השלום באופן כללי. ספרי הלימוד הדתיים במצרים הם מאוד בעייתיים בדרך שבה הם מציגים את הדימוי של היהודי עם הציטוטים הקשים יחסית של נלקחים מתוך הקוראן. וככה הדור הצעיר בעצם עומד על ישראל. מצד שני, מאחורי הקלעים, ביטחון ומודיעין, אנחנו יחסים המצוינים. אבל אז יש כאן פער מאוד גדול, גם בירדן וגם במצרים. והשאלה הגדולה היא איך משנים את המצב הזה. כנראה למשטר כרגע אין לו עניין רב לשנות את זה, מכיוון שהוא סובל מבעיות קשות של לגיטימציה, אז לכן נוח לו המצב הזה. אבל אני חושב שאם הם רוצים לשנות, הם צריכים קודם כל לעשות מעשה מלמעלה. זאת אומרת, הם צריכים לשדר פה, גם בתקשורת וגם, דרך אגב, בתקשורת, בתקופה האחרונה, אני רואה כבר ניצנים של שינוי. זאת אומרת, אני לא יודע אם זה ימשיך לאורך הזמן, אבל אני כן רואה, א', קולות אחרים, וב', אתה לא רואה את ההתנגדות שהייתה בעבר אולי, למשל, כל הנושא של נורמליזציה עם המפרציות, בתקשורת הממסדית אתה רואה שקט, או לפעמים אפילו... חייר אינשאללה, כמו שאומרים. יש לזה איזשהו הסבר, שבגלל שה... המסכה הקטנת. בגלל שמצרים היא למעשה נהנית מסיוע כלכלי נדיב מאוד של המפרציות, אז היכולת שלה לבקר את הצעדים האלה של נורמליזציה היא מאוד מוגבלת, ואנחנו כן רואים בכלי התקשורת המעטים, כי נשארו באמת מעטים, שמרשים לעצמם לבקר, כן? אנחנו רואים הלך רוח קצת יותר נוקשה, ואני בטוחה שבסלונים בינם לבין עצמם מבקרים שם ברמה הרבה יותר עמוקה. אבל עוד פעם, זה היחסים הכלכליים שמצרים וספציפית המשטר של הסיסי, שבזמנו גם עלה לשלטון, לא במקרה, אלא בסיוע מאוד קונקרטי של המדינות במפרץ, עם כל התחושות הקשות שהם ודאי מרגישים שם עכשיו, הם צריכים להצניע את זה, אין ברירה אחרת. עכשיו, פשוט המאמר האחרון שככה יצא לי לקרוא בעיתון על הרם, זה היה ב-2017, כשביקרתי שם לאחרונה, פתחתי את העיתון, ובעמוד השלישי אני רואה שם אקספוזה מאוד גדול על בעצם מי יצר את דאש. ישראל יצרה את דאש. אם ישראל יצרה את דאש, והיא בעצם באמצעות דאש מנסה להחריב את העולם הערבי, גם את מצרים, קודם כל, בעצם המטרה הראשונה היא מצרים, אז האם אפשר בכלל לדבר פה על איזשהו שלום? האם זה לא יותר מאיזשהו הסכם של שביתת נשק? זה בעיתון מיינסטרים ששייך למדינה, שזה לא בעיתון עצמאי. יש דברים משותפים כנראה בין האיראנים למצרים. אז הדבר הזה לא נעלם. מה שיפצל למצרים שבמשך 40 שנה הם מצליחים באופן יפה לשמור על הקו שלהם ולא לזוז ממנו, גם אם בשוליים ובקליפות אנחנו רואים שינוי קל. כן, יפה במרכאות. אולי רק משפט אחרון בעניין הזה, האיגודים המקצועיים מובילים את הקו הזה. וגם האינטליגנציה, לא? האינטליגנציה, לא, אני מכוון, אבל זה משהו שלא נמצא במפרציות, איגודים מקצועיים. אינטליגנציה יש פה ויש פה, אבל אתה צודק, כלומר, הגופים המסודרים האלה, שהם מאוד משמעותיים במצרים ובירדן, הם מקימים ועדות של אנטי-נורמליזציה וכדומה, וכאן אני חושב שזה דבר שהמפרציות הן משוחררות ממנו. אין להם, אבל צריך לזכור בסופו של דבר, אמירויות, זה מיליון. זאת אומרת, מצרים זה 104 מיליון. בדיוק, חצו את המיליון, את ה-100 מיליון השנה, בשנה החולפת. אז כן, אז אני רוצה לחזור אלייך, צניה. אני רוצה לדבר רגע, לקחת שנייה זום אאוט מהערבים, ללכת שנייה לרוסים. דרך אגב, בספר יש, את משתמשת בידע שלך על רוסיה, כדי להביא לנו את הדוקטורט של אבו מאזן, מאותו ארכיב שכוח אל במוסקווה, ולחלוק איתנו את מה שכתב אבו מאזן בדוקטורט שלו, שאני לא מכיר הרבה. אולי הוא עצמו כתב, זאת כן. שאלה טובה מאוד. כן, והמנחה שלו היה מזרחן גדול, פרימקוב, כן. בעבודה, אבל אני רוצה להגיע רגע לרוסיה, ולשאול, מי שלא יודע, קסניה מרכזת במכון למדיניות ואסטרטגיה את המחקר השוטף על רוסיה במזרח התיכון,
ואני רוצה לשאול אותך, האם רוסיה מחזירה עטרה ליושנה, אחרי שבאמצע שנות ה-70, עם השינוי אוריינטציה של מצרים בהתחלה, ואחר כך של אחרים, והיא נדחקת החוצה ועוברת איזה אירוע קטן של נפילת הגוש הסובייטי, והיא נדחקת החוצה מהאזור, האם רוסיה חוזרת ביג טיים לאזור, האם היא, מה העוצמה של רוסיה היום במזרח התיכון, והאם היא מאיימת על הדומיננטיות של ארצות הברית באזור הזה כשחקן חיצוני? אז אני אענה לך קודם כל במילים של פרימקוב עצמו, שראיינתי אותו מספר פעמים, וברעיון מ-2006 נדמה לי, הוא אמר לי, תשמעי, התקופות בהם אנחנו, כברית המועצות או כרוסיה, זה לא משנה, כי הם כמובן מזהים את עצמם עם האימפריה הסובייטית, זה לא נכון כמובן מבחינה הכלכלית, אין בכלל, אפשר להשוות את העוצמה הכלכלית של ברית המועצות וזאת של רוסיה המודרנית, אבל הם מזהים מבחינה מדינית את עצמם עם המדינה ההיא. התקופות בהן אנחנו לא היינו פעילים במזרח התיכון, זה יוצא מן הכלל. הכלל הוא שאנחנו נמצאים כאן. גם בגלל שזה מאוד קרוב לבית שלנו, איפה ארצות הברית במזרח תיכון ואיפה רוסיה במזרח תיכון. זה ככה החצר האחורית שלנו. אנחנו רואים את ההשפעות המסוכנות לנו שבאות מכאן וככה עוברות וזולגות לאזור הקווקז, לצ'צ'ניה, לדגיסטן ולכל המקומות האלה, ואנחנו מרגישים שאנחנו קודם כל חייבים לבלום את המגמות המסוכנות. העניין השני זה עניין של פרסטיג'. רוסיה רואה את עצמה קודם כל כאימפריה. גם אם כלכלתה היא אולי נעמדת ב, אני חושבת שאותם מומדנים של הכלכלה הספרדית, ביום טוב של הכלכלה הספרדית. אבל היא רואה את עצמה כאימפריה שמחויבת לפעול גם בנקרא בליז'ניה זרובז'יה, במדינות שהן קרובות, הן זרות, אבל עדיין הן קרובות, והן ככה החגורה החיצונית של רוסיה. מזרח תיכון נכללת בתוך החגורה הזאת. אם אנחנו לא פועלים שם, אז אחרים יפעלו שם. הדבר השלישי הוא, זה כמובן דבר אופורטוניסטי. זה נשק וזה אנרגיה. רוסיה פועלת יותר ויותר יחד עם אופק, למרות שלא חברה באופק, כי בגלל שארצות הברית מסתלקת מהעניין הזה והיא כבר לא תלויה בנפט המזרח תיכוני, רוסיה מרגישה את הצורך לחזק את הקשרים עם השחקניות השונות באופק, כדי קודם כל להבטיח לעצמה שווקים ויכולת תמרונים ומחירים פחות או יותר שמספקים אותה ואת הצרכים המקומיים שלה. ייצוא של נשק, גם אם רוסיה כרגע אינה היצואנית הגדולה ביותר במזרח התיכון, היא אינה יכולה להתחרות עם ארצות הברית, לפי האומדנים זה די ברור, אבל זה משהו שמאפשר לה גם לנסות כלי נשק חדשים, זה מאפשר לה כוח, כי מוכרת נשק, וזה לא רק נשק, זה מערכות של נשק, זה מומחים, זה חלקי חילוף. האם האביב הערבי סלל את הדרך להיכנס? בקיצור, כי אנחנו צריכים לעבור הלאה. אני לא חושבת שזה האביב הערבי שסלל, אלא שרוסיה, כאשר היא התייצבה אחרי השנים הפרועות בשנות ה-90, תחילת שנות ה-2000, היא התייצבה והיא לא בעצם חזרה, היא החלה לפעול מאותה נקודה שבה היא הפסיקה. מבחינתה היא רואה את זה כאנומליה שלא נמצאת במזרח תיכון. אז הרבה עוד לפני אביב ערבי, רוסיה חוזרת לפה והיא ממשיכה לפעול פה והיא מפתחת את היכולות שלה, אבל ההבדל שהוא חשוב מאוד להדגיש אותו, רוסיה איננה ברית המועצות, אין לה את האידיאולוגיה שהייתה קיימת בברית המועצות, שחייבה אותה קודם כל לתמוך בחבר'ה משלנו, כן, שזה קומוניסטים, מפלגות סוציאליסטיות למיניהן, אין לה את המחויבות הזאת יותר, היא תומכת במי שבא לה, ואם זה שני צדדים מנוגדים אחד לשני, שפה זה סוריה ופה זה ישראל למשל, אבל גם טורקיה באמצע, זאת האסטרטגיית העל הרוסית, שמלמעלה היא ככה משתמשת בכל השחקנים האלה, גם כדי לשחק אותם אחד נגד השני, כל הזמן. אוקיי, יש לנו עוד ממש כמה דקות, ואני רוצה להספיק עוד משהו עם שלושתכם. אלי, אליך שאלה מורכבת. ראינו את האביב הערבי, ראינו בשנים הראשונות שלו את העוצמה של ההמונים, של הרשתות החברתיות, של, דיברנו המון על אובדן מחסום הפחד מהדיקטטורים ומהמשטרים, ובאמת ראינו את הכוח של ההמונים עוקר מפה מנהיגים שחשבנו שהם חלק מהטופוגרפיה פה בכלל, והם לא יזוזו לעולם כמו הרים, כמו מובארק וקדאפי ואחרים. ואני רוצה לשאול אותך, היום אנחנו חוזרים ומסתכלים על האזור הזה, וכל הרודנים הם החליפו פרצופים, אבל הם חזרו והם שולטים, הדיקטטורים בגדול, אולי למעט טוניסיה שהזכרנו אותה פה, שולטים במדינות שלהם. האם יכול להיות שאנחנו מסתכלים ובודקים את האביב הערבי דרך פריזמה שהיא לא מתאימה למזרח התיכון, דרך הפריזמה של הדמוקרטיה? והאם אולי יותר חשובה פה היציבות או משתנים אחרים שדרכם צריך לבחון את האביב הערבי? אוקיי, שאלה באמת מורכבת.
קודם כל, אני לא בטוח שזה הזווית היחידה או העיקרית שדרכה צריך לבחון. סתם בפרפרזה, כאשר המונים יצאו במצרים לרחובות, מה הם צעקו? האש חוריה עדה להשתים היה. כלומר, אנחנו רוצים לחם או פרנסה, אנחנו רוצים חירות ואנחנו רוצים צדק חברתי. בוא נגיד שאלה היו שלוש מטרות על גדולות, ומה קרה בכל אחת מהן? כשאתה מסתכל בפריזמה מחודדת מאוד של נקרא לזה חירות במובן של זכויות אזרח ודמוקרטיה, באמת לא השתנה הרבה. למעט טוניסיה, שדרך אגב לא למעית, היא אמנם קטנה, אבל היא חשובה כי היא סוג של מודל. כי אם אנחנו מסתכלים על אוקיי, מה יצא לנו מהאביב הערבי, אז אני רואה כמה מודלים. וטוניסיה היא מודל אחד. האם המודל הזה ישפיע ויהפוך להיות למודל מרכזי? ימים יגידו. אבל זו פריזמה אחת. הפריזמה השנייה זה כל הנושא באמת של העייש, של הפרנסה, של האם המצב הכלכלי הוא טוב יותר. לא. זאת אומרת, זה גם פריזמה מאוד מעניינת, ואנחנו רואים שבעצם המצב נעשה גרוע יותר. עכשיו, שוב, גם יש הבדלים. מדינות המפרץ, או מה שנקרא המדינות הרנטיריות, שהן מבוססות על משאב טבע אחד, אלה מדינות שכתוצאה מהאביב הערבי עוברות שינוי מפליג, וזה דבר נורא חשוב, מכיוון שהן כן עושות שינויים, ויש אמנה חברתית חדשה בין האזרח לבין מדינתו. והאמנה הזאת, היא אומרת כמה דברים מאוד מעניינים. קודם כל, היא אומרת שיש עכשיו מיסים, למשל, גם באמירויות, יש מע"מ, וגם הסעודים מתחילים לשקול כל מיני דברים. ובתמורה, אנחנו כן נותנים לא את החירויות הפוליטיות שאתם ביקשתם, אבל אנחנו מאפשרים לכם את הקולנוע, ללכת לכדורגל, לצפות, ואנשים שדיברת עליהם, זה לא רק גברים, אלא זה גם נשים. זה חלק, אני חושב, מאיזושהי אמנה חברתית חדשה, שאתה רואה הרבה אזרחים שהם מרוצים מהדבר הזה. בעבר הם חיו בשלום עם אין מיסוי ואין ייצוג. אז עכשיו הם חיים אם יש מיסוי חלקי, ואין גם ממש עדיין ייצוג, אבל יש לנו מרחב יותר. בקיצור, יש לנו הרבה פריזמות לבחון את הנושא הזה ולא להתמקד רק בדמוקרטיה, למרות שאם אני חש נכון, האמריקאים וממשל ביידן שנכנס אלינו, זה הפריזמה המרכזית, זכויות אדם וחופש ודמוקרטיה, לדעתי, זה הפריזמה שהוא בוחן. ג'קי, אליך. לא בטוח, אגב, אבל זה דיון אחר. כן, אין לנו כל כך זמן, יש לנו עוד שאלה, אתה ממש בקיצור אליך, ושאלת סיום לקסניה, שמשהו שמעניין אותי, ויעניין גם את מי שמקשיב לנו, אני חושב. שאלה אליך, ג'קי, האם הערבים, בעקבות הנורמליזציה שקרה, נטשו סופית את הפלסטינים, סעודיה הבאה בתור, היא רק מחכה שביידן ייכנס ולקבל את מה שצריך בשביל הנורמליזציה, והנושא הפלסטיני נדחק לשוליים, מה זה יעשה לפלסטינים? האם זה ידחוף אותם? אם זה המצב, האם זה ידחוף אותם לפשרות, או שהם יתקפדו ויכנסו לפינה ולא יוותרו יותר, ואנחנו נשאר עם הבעיה. תראה, קודם כל, אלה תהליכים, זה לא כל כך זבנג וגמרנו, אתה יודע, סעודיה מגיעה ומנרמלת עם ישראל, אתה רואה את סודן למשל, הכריזה על נורמליזציה, אבל אתה לא רואה שום התקדמות בהקשר הזה, יש משלחות וכו', אבל היום בבוקר אני שמעתי שהסודנים אוסרים על הדיפלומטים שלהם ברחבי העולם, לעמוד בקשרים עם ישראל. אז בוא קודם נבחן את ההתקרבות הזאת. אין ספק שבעשור האחרון הפלסטינים הם המפסידים הגדולים, אבל זה מביא אותנו לשתי התפתחויות פוטנציאליות בעייתיות מאוד, ואני מתפלא איך זה לא הדיון העיקרי, לא בפאנל הזה, אלא בכלל בשיח הציבורי בישראל. ההתפתחות הראשונה זה אופציה, זה אפשרות שאם הם נשארים לבדם, נטושים, הפשיטו אותם מכל הנכסים שלהם, מהתמיכה הערבית, מהיכולת שלהם לנהל את ענייניהם, ומאוד כל מה שאנחנו יכולים לחשוב שהם יכולים לקבל, או שהם היו חולמים לקבל, הם מגיעים למצב שאם אין אני לי מי לי, האם הם יחזרו לסיטואציות קודמות שבהם הם יפעילו אלימות עלינו. זאת השאלה, אנחנו עומדים לפני, בשנים הקרובות, חילופי שלטון ברשות הפלסטינית, בעזה יש משבר, זה לא הולך למקומות טובים, מה יקרה איתנו מבחינה מעשית ואיתם, בהקשר של הבידוד. האם הבידוד יהיה פוטנציאל לאיזושהי התנגשות? והדבר השני הוא, אם אנחנו לא נותנים להם, אמר סאיב עריקאת עליו השלום, כמעט במילותיו האחרונות, לפני שהוא נפרד מאיתנו, הוא אמר, רבותיי, אם אתם לא נותנים לנו מדינה אחת שעומדת, שחיה ונושמת לצד מדינת ישראל בצורה מכובדת, ואם אתם מטילים עלינו משטר אפרטהייד, אז לאן אתם חושבים שזה הולך? זה הולך למדינה אחת שבה יש שני עמים, שאחד יילחם בשני, וההיסטוריה או העתיד לא מזמן לנו דברים טובים בהקשר הזה. ולכן, שוב אני חוזר לשאלה הגדולה שלך, כן, הפלסטינים הופשטו מנכסיהם, אבל כנראה שהבעיה הזאת היא גם הבעיה שלנו. זה לא מבשר טובות בהכרח.
קסניה, לסיום, את מתארת בספר שלך, אני רוצה ללכת איתך לרמה האישית, ותמיד השאלה הזאת היא של אחי. את מתארת שם כל מיני סיטואציות נורא מעניינות, חלקן מרגשות מאוד, חלקן קצת מפחידות, אישה לבד בכל מיני מקומות. אני רוצה לשאול בסוף, כשאת צריכה לבחור חוויה אחת, מכל המגוון הזה והמקומות המגוונים שהיית, איזה חוויה הכי נחרטה אצלך בזיכרון או השפיעה עלייך בצורה הכי עמוקה? זה באמת מאוד קשה, כי היו שם מקומות, קודם כל יש מדינות שאני פשוט מאוד אוהבת אותן ומתחברת אליהן ברמה רגשית, כן, כיף לי לבקר במצרים, מאוד אוהבת את המדינה הזאת. למרות כל מה שאני יודעת, על מה שחושבים עלינו, על מה שכותבים עלינו וכדומה. אבל אני חושבת שאם אני באמת צריכה לבחור איזו סיטואציה אחת שטלטלה אותי ממש, כן, אז אני חושבת שזה הרגע שעמדתי בחרטל חריק, בדחיה, בבירות, בלבנון. מהילדה הזאת? כן. לא עם הילדה, אבל כאשר פשוט שמעתי 100,000 גרונות זועקים מוות לישראל, על מוות לישראל. ונסראללה עומד שם בקוביית הזכוכית המוגנת שלו, ומנצח על כל הדבר הזה, ואתה פשוט רואה המון, שאתה לא, אתה לא רואה איפה הוא נגמר. הכיכר יותר קטנה מאשר כיכר תחריר. לבנון יותר קטנה, בירות יותר קטנה, אבל זה ים של אנשים. וזה שחור, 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 ויש כל אחד שבוקע מתוך ההמון הזה, ואז אני רואה עיתונאים לבנונים, שאנחנו היינו איתם, לא ממש משלחת, כן, זה פשוט כמה עיתונאים שחיזבאללה אסף אותם ביחד כדי לשמור עלינו, או לשמור את ההמון מפנינו, ואני רואה את העיתונאים והם לוחשים בשפתיים שלהם את המוות לישראל. זה חבר'ה שאנחנו לפני רגע, הם לא יודעים שאני ישראלית כמובן, אבל דיברנו על, לא יודעת, רפיק אל-חרירי, על מה שקורה במדינה שלהם, על אירועי דיומה, ומי מגיע להלוויה ומי לא מגיע להלוויה. ופתאום אני רואה שממש, אני לא יודע אם זה באופן לא וולונטרי, או שהם באמת חשבו ככה, אבל פשוט הם פתאום התחברו מאוד לרגע, זה הרגיש מאוד בודד. זה הרגיש כאילו, כן, אתה יודע, קצת כמו הומלנד כזה, רק שאני לא סוכנת ולא, אין לי את הכוחות המיוחדים, אני בסך הכל עיתונאית. והעומק של השנאה הזאת, אודי, זה לא מפסיק להפתיע אותי כל פעם מחדש. זה למרות הידע, למרות השנים הארוכות של הכשרה, לימודים באוניברסיטה העברית, העבודה שלי, הקריאה היומיומית בעיתונות ערבית, עדיין, כשפוגשים את זה ככה, כן, בבום, פנים מול פנים. זה מטלטל. זה ממש מטלטל, כן. טוב, אני רוצה להודות לכולם על פאנל מרתק. אני חושב שנתנו טעימה של מה שיש בספר הזה, מומלץ מאוד ללכת ולקרוא ולצלול לתוך המקומות והאירועים והחוויות. אז מזל טוב על הוצאת הספר ותודה רבה לכולם.